נקודה, מצווה השישית, לאהבה, לאהוב את הקדוש ברוך הוא, והאוקימנה, והרי כבר ביארנו, רחימות דקוצ'ה ברוך הוא, שאהבה את הקדוש ברוך הוא, היינו דווי ברנש, לרחמה לרחים מושגי, שצריך האדם לאהוב את הקדוש ברוך הוא אהבה גדולה, כאברהם דרכים ללקוצ'ה ברוך הוא בכמה רחימו, כמו אברהם אבינו עליו השלום, שאהב את הקדוש ברוך הוא בכמה אופני אהבות, ומסר גופה ונפשה לגבי, ומסר גופו ונפשו אליו באור כסדים, ואמרו מכאן אולפינה, מאברהם אנו למדים, כי מען דרכים ללקוצ'ה בריחו, מי שאוהב את הקדוש ברוך הוא, יהיו מקיים 10 אמירן אלה ותתה, ומקיים 10 מאמרות למעלה ולמטה, ועל דה, ועל כן כל עינון 10 ניסיוני להתנסה אברהם וקיים בכולהו, כל אותם 10 ניסיונות, שנתנסה בהם אברהם, ועמד בכולם לקבל 10 אמירן, הם היו כנגד 10 מאמרות. כל ניסיונה אמירה היא, כי כל ניסיון הוא כנגד מאמר אחד וספירה אחת. והתנסה בהו אמירה וקיים בה, ולהתנסה באותו מאמר או באותה ספירה ועמד בו. ועל דה, עינון 10 ניסיוני, ועל כן היו 10 ניסיונות, כנגד תיקון והמשכת שפע ל-10 ספירות. וכולהו קהים בהו אברהם, ובכולם עמד בהם אברהם. ובגין דהתקשר והדבק בימינה דקוצ'ה ברכו, לפי שנתקשר ונדבק בימינו של הקדוש ברוך הוא, שהוא החסד של התפארת, דהי אהבה רבה, שהיא נקראת אהבה רבה, דהיינו אהבת חסד. ושואל, ומהי טעמה יקרה אהבה רבה? מהו הטעם שאהבת חסד נקרא אהבה רבה? בגלמן דקאים באי אהבה, לפי שמי שעומד במדרגה זו של אהבה, התקשר באלמה אלה ומתקשר בעולם העליון, שהוא הבינה, אבל אהבת עולם דה רזה דאלמה תתאה. זו היא סוד עולם התחתון שהיא המלכות. תתקשר ברחימות דילה, שמתקשר במלכות, אהבה שלו שאוהב את הקדוש ברוך הוא, וכולה רזה חדה בלה פירודה, והכל הוא סוד אחד בלי פירוד, והאיתמר רזה דאהבה. ורלמדנו סוד אהבה שיש שני מיני אהבות. רחימות הסליק על כל פולחנין דאלמה, מצוות האהבה עולה על כל עבודות שבעולם, ובהי התייקר שמדק קודשה ברוך הוא יתיר מכולה. במצוות אהבה מתכבד שמו של הקדוש ברוך הוא יותר מכל העבודות, והתברך ועל ידי אהבת האדם לקדוש ברוך הוא נמשך שפע ברכות לכל הספירות. בריך הוא לעולם ולעולמי עלמין, ברוך הוא לעולם ולעולמי עולמים, ורזה דאהבה התמר, הרי סוף אהבה למדנו כראוי, עד כאן ביאור מצוות אהבה. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.